זה גם הנהגה טובה מאוד, תדעו לכם, יכול לפעול לאדם ישועות, שאני ממליץ גם, שמי שרוצה לקדש את העיניים שלו, להתחיל אפילו, עד שהוא יזכה למדרגה, להתחיל ללמוד 10 דקות, בלי להרים את הראש מהספר. אחרי זה 20 דקות, אחרי זה חצי שעה, אחרי זה שעה, שמגיע למדרגה, אבל לאט לאט כמה שיכול, והוא עומד על הזמן הזה. נגיד שהוא לומד כל יום באיזה ספר, שהוא ספר קבוע, הוא לומד בו 10-20 דקות, לא מרים את הראש מהספר. לא מרים את הראש. ספר לא מתרומם. הוא שם את הראש והוא לא מרים. 10 דקות הוא ככה. זה גם סגולה לזיכרון. גם יועיל.